שלום, זוהי הרפיה מודרכת הנקראת מסע לבטן האדמה, ואני מזמינה את כל מי ששומע את ההרפיה כעת למצוא לעצמם נוחה נוחה על הכיסא או על המזרן, וכשתסיימו להתארגן וכולכם מתמקמים בנוחיות, תוכלו לפנות מקום לשקט שייכנס עכשיו. עצמו עיניים, קחו מספר נשימות עמוקות פנימה, ועם כל הוצאת אוויר אתם נהיים רפואים ונינוחים יותר ויותר. ואם ישנו איזשהו מתח, הוא משתחרר ויוצא בנשיפה הבאה, ואתם מתחילים כבר ממש להירגע. ועם הנשיפה הבאה, מתוך השקט שנכנס ומילא את החדר, אתם נהיים מודעים לצלילים שמסביבכם. אולי אתם יכולים לשמוע את כל ציוץ הציפורים בחוץ, אולי רחש של רוח, או שאולי אתם שומעים את פעולת המזגן. אולי יש סביבכם אנשים שמשנים תנוחה עכשיו ומשתעלים, או שאתם לבד. יש מוזיקה מרגיעה שמתנגנת ברקע, וגם הקול שלי שמדבר אליכם ומוביל אתכם פנימה לתוך מרחב התודעה השקט שבכם. המרחב הזה הוא כמו השמיים הכחולים שאף פעם לא משתנים. בפעמים השמיים מתכסים עננים. העננים האלו הם בתנועה, והם מופיעים ונעלמים. מאחוריהם השמיים נשארים בדיוק אותו הדבר. כך גם התודעה שלכם, כשעננים של מחשבות מכסים אותה. אתם יכולים להביט כיצד המחשבות חולפות בראשכם ומתפוגגות. במרווח שבין מחשבה למחשבה, כמו בשקט שבין הצלילים, אתם מישירים מבט אל התודעה השקטה שלכם. בחוויה הזאת שנגישה לכם תמיד, תוכלו למצוא שלווה מוחלטת ואהבה אינסופית חסרת תנאים. הביטו בתודעה ואפשרו לה להעמיק את הרגיעה שלכם עוד ועוד. מרגע לרגע אתם נרגעים יותר ויותר. מצוין, בדיוק כך. וכעת אתם כבר רגועים לגמרי, קשובים פנימה, שלווים. ועכשיו אתם יכולים להתחיל לדמיין את עצמכם בטבע. בתוך גן, בגן הזה אולי זורם נחל קטן, יש בו מרבד רחב של דשא, עצים אחדים ושיחים, פרחים יפים וצבעוניים,
הגן הזה מוכר לכם. הוא מריח לכם כמו בית. נעים לכם מאוד לבקר בגן הזה. הוא נועד לכם. אתם מרגישים בטוחים ושלווים בגן. אתם רואים וחשים ביופי שלא ניתן לתיאור במילים. האווירה קסומה. אתם מתיישבים כעת בסמוך לגזע עץ ונרגעים לתוך השלווה. לצדכם אתם מבחינים בבור שלא ניתן לראות את תחתיתו. המעבר הזה מוכר לכם, ואתם מחליטים לצאת למסע קטן. אתם יודעים שכאשר תגלישו במורד הבור, הוא יוביל אתכם לעולם אחר. והעולם הזה קסום וידידותי. בעולם הזה ניתן למצוא תשובות לשאלות. בעולם הזה משיגים הרבה ריפוי. אתם תפגשו שם חיות אחדות שאהובות עליכם. אחת החיות תיגש אליכם ותוביל אתכם למקום כלשהו שבו היא הכינה איזשהו מסר עבורכם. קשר מאוד חזק ביניכם לבין החיה הזו. החיה הזו היא חלק מעצמכם. חלק שיודע מה הכי חשוב שתשמעו עכשיו. וכעת יעמדו לרשותכם כשלוש דקות שבהם תתעטפו תחילה בשמיכת קסמים שתחמם אתכם ותעניק לכם הגנה ותחושת ביטחון, ואז תגלשו מטה דרך הבור. אחר כך תתלוו לחיית העוצמה שלכם ותקבלו ממנה את המסר. בזמן הזה תאזינו למקצב תופים שיסייע לכם להיכנס פנימה ולראות הכל בבירור. כשאשוב לדבר, נמשיך במסע בבטן האדמה. תשמעו את קולי בעוד כשלוש דקות.
המוזיקה חזרה להתנגן, אבל אתם עוד שומעים את המקצב שמעט נחלש. אתם מצוידים במסר שקיבלתם. אולי אתם רוצים להודות כעת לחיה. ואחר כך, אתם שואלים את החיה שאלה כלשהי. שאלו אותה כעת. החיה מקשיבה ומהנהנת, והיא מתחילה להוביל אתכם למקום כלשהו בעולם הזה שלה. מקום שבו תקבלו תשובה. זה כיף להתלוות לחיה הזו. בעולם שלה אין משמעות לגודל. ואולי אתם רוכבים על גבה, עופים על גבה. אולי אתם צוללים איתה במים. ואולי פשוט הולכים לצידה. החיה יצרה לכם דרך להתקדם ללא מאמץ. זאת הרפתקה נפלאה ואתם נהנים בדרך. וכעת הגעתם ליד. החיה נעצרה והיא משקה אתכם בשיקוי ריפוי עוצמתי. אתם מסיימים ללגום מהמשקה המרפא. זה בדיוק מה שאתם זקוקים לו בכדי להבריא לחלוטין ובמהירות. אתם מתמזגים כעת עם החיה, מסתכלים ישירות דרך העיניים שלה. התשובה לשאלתכם נגלית לכם כסרט קצר. אתם רק מביטים ומאפשרים לסרט להיפרס לפניכם ולהעניק לכם תשובה לשאלתכם. יעמדו לרשותכם 2 דקות לשם כך. Thank you.
מסיימים לצפות בסרט. ואתם מתחילים להיפרד מחיית העוצמה שלכם. שוב אינכם נפרדים ממנה, אבל זאת רק אשליה אופטית. היא בכם. היא אתם. והיא תומכת בכם תמיד. יש לה חוכמה, והיא מדויקת. אתם מסירי תודה לחיה שלכם. אתם מודים לה על העזרה ונפרדים ממנה לשלום. אתם עושים את מסעיכם חזרה בזריזות. אתם חוזרים אל הגן הקסום. אתם כבר חשים באוויר שזורם סביבכם, מקיף אתכם. אתם מריחים את ניחוח הגן שלכם, המוכר והאהוב. אתם מרגישים טוב. אתם מבורכים. כעת זמן להתחיל לחזור. אספו מהגן מנה גדושה של שלווה ושל ריפוי שלם לעצמכם. אתם אהובים. בהדרגה אתם מתחילים לחזור אל הגוף היושב או השוכב בתוך החדר. שובו לחוש את מגע הבגדים עם אורכם. אתם יכולים להניע קלות את קצות כפות הרגליים והידיים, ואפילו להימתח אם זה נעים לכם. כשאתם מוכנים, פיקחו עיניים והתיישבו. אתם ערניים ועם שלל תובנות חשובות שיקדמו אתכם. להתראות.